אני רוצה באמת להיות ילד נצחי. לא ילד נצחי, אלא אדם נצחי. אני באמת לא מבין למה זה צריך להיות חד פעמי כל האירוע הזה, שלפעמים הוא קשה ולפעמים הוא מבאס ולפעמים הוא כואב ולפעמים הוא מעצבן. זה לא שאני אומר חיי הם וואי איזה אושר עילאי ואני רק רוצה להמשיך. לא, החיים הם תובנים, הם קשים, אבל הם וואו.